שפתיים, זוג עיניים, נומות ולחיים. הוא פשוט יכול לשיר הכל. איזה פייק, הוא תכנתי ולא ראה אין זה. אבל זה רק עד שמישהו ימצא את חדר הקריוקי הסודי. חדר הקריוקי? כן, מי שימצא אותו יקבל כוח אינסופי. הגיע אחוון גבר מלך האורגינלי החדש. אלה, חייב להבלום לאיסנסון. בסדר הקריוקי הזה עכשיו. כן, יססי. השמועות אומרות שיש לי נכנס אחר לטבל את הכוחות הבריטיים מוגבלים. איך הצלחת במילים שלך לנסות לשבור לי הכל? וואלה, לא יפתי. יש משהו במה שהיא אומרת. חייב לנפום מישהו שייתן לנו תשובות. ששון, כפרה על הראש שלך. חדר הקריוקי זה לא צחוק. פשוט פעם אתם עושים את זה. מה אני זה לזה? זה מה ששלומי שבת, יעני דמבלדור היה רוצה. מה קורה, ששון, אתם פה? נו, סלי, סיפרת לו חדר הקריוקי וזה? דיברתי, הוא עדיין לא חושב שהוא מסוגל. נו, את הסיפור הקטלני, סיפרת לו? האמת שאיך שבאתי לספר יצאת, לא ממש... תקשיב טוב, שוב, לסיפור הקטלני הזה, ששון. לפני הרבה שנים, היו הרבה חדרי קריוקי פתורים לאורך כל המדינה. כל אחד יכול לעבור לשיר, ואנול, קצת חוקים, לנקות הרול, בלוגה, קרח. אבל היה קוסם אחד, קטלני ומגניב, שחשב אחרת. הוא האמין שכל האנרגיה של המוזיקה הים תיכונית צריכה להיות מאוחדת במקום אחד. הוא יוצא את כל החדרים לחדר קריוקי אחד קטלני, והיה בלתי מנוצח. אבל הכוח שבחדר היה גדול מדי, אפילו בשבילו. הוא התמכר לעצמה הזאת, והכל יצא משליטה. הוא הבין שהחדר הזה מסוכן מדי, אז בשארית כוחותיו האחרונים הוא שלח את החדר לקיבינימטוס, ומי שימצא אותו יהיה קוסם הים תיכוני הכי גדול ביפר. איזה סיפור קטלני ויין מוגזם, נוטל את הנדר. חייב להגיע לחדר הקריוקי הזה. הכי מאמין לך, כפרה על הראש שלך, בהצלחה. בפרטים הבאים של יום שני. אל תתקשרי אליי, אל תדברי אליי. תזיזי את עצמך מפה עכשיו, נסרין. תלי חבר ואחוון גבר. הגריד ביטר. זה הזמן של טים עומר עכשיו.